שלום וברוכים הבאים לעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור, והפעם הסמסונג P6200 גלקסי טאב 7 פלוס, או בשמו היותר קונקרטי גלקסי טאב 7 פלוס. בואו נעשה פתיחת קופסה. אם אתם שואלים למה פלוס, אנחנו עוד ניגע בזה. אוקיי, זהו המכשיר בגודל 7 אינץ', מאוד נחמד לאחיזה מהנגיעה הראשונה. יש לנו מכשיר, מאורות הפעלה, כבל USB סיכון וטעינה 30 פינים, סטנדרטי, מתאים USB לחשמל ומתאים לאותו מתאים לחשמל, כיסוי לאוזניות, והאוזניות עצמם. זאת הייתה פתיחת קופסה של הגלקסי טאב 7 פלוס, ונעבור למכשיר עצמו. אנחנו נעבור כרגע על כל המימדים ועל היציאות שלו, ולאחר מכן ניכנס לתוך הממשק עצמו, למה שיש לנו כאן את ההניקאם ב-3.2. מבחינת אורכו 193.7, רוחב 122.4, ועוביו המאוד דק, אל תשכחו שזה טאבלט, 9.9 מילימטר. משקלו של ה-7 פלוס הוא 345 גרם. מסך PLS LCD, 16 מיליון צבעים, קפסטיבי. מבחינת פיקסלים שנכנסים לכם לתוך המסך, זה 600x1024. סך הכל 7 אינץ', יחס ה-PPI הוא 170. יש לנו ממשק TouchWiz UX UI בעצם בתוך המכשיר עצמו, שהוא על ה-Honeycomb 3.2. בואו נעבור כרגע על כל הכניסות והיציאות של המכשיר. כאן תוכלו לשמוע, אני מזכיר, רק אולי זה דבר מאוד חשוב ולציין, שהמכשיר הזה הוא מכשיר 3G עם חייגן, זאת אומרת עם הטלפון שתוכלו לחייג דרכו. קיימת גם גרסת P6000 2010, שהיא למעשה גרסת CDMA, שזה אומר שזה רק Wi-Fi, שהיא נמכרה באמזון לפני, התחילה למכר לפני חודשיים בערך. אז חשוב לציין את הדבר הזה. זה המכשיר הזה, ה-P6200, הוא 3G, זאת אומרת עם חייגן, שתוכלו לחייג ממנו שיחות טלפון ווידאו. אז בואו נמשיך איפה שעצרנו. תוכלו מכאן לשמוע את מי שתדברו איתו. מצלמת 2 מגה פיקסל מקדימה, קדמית, לוגו של סמסונג. כמובן שכל הכפתורים כפתורים בתוך ההניקאם עצמו, לכן אין לנו, לא נדון בזה אלא עד שניכנס לתוך הממשק עצמו. זה מה שיש לנו מקדימה. בחלקו העליון תוכל לראות שיש לנו את כניסת ה-3.5 מילימטר לאוזניות. בפאה הימנית יש לנו את כניסת הסים וכניסת המיקרו SD, שניתן להרחיב עד 32 ג'יגה. בחלקו התחתון תוכל לראות את כניסת ה-30 פין לסיכרון וטעינה, וזוג רמקולים ומבטל מסנן רעשים. ובחלקו השמאלי של המכשיר, או הימני, תלוי מאיפה תחזיקו אותו, תוכלו למצוא כאן את כפתור הנעילה והכיבוי והרוקר פלוס מינוס. ומאחור אנחנו רק נגביה אותו מעט. תוכלו למצוא כאן את מצלמת ה-3.15 מגה פיקסל, שתצלם לכם ברזולוציה של 2048x1536. מבחינת צילום וידאו זה יהיה 720p ב-30 פריימים לשנייה, ופלאש לד בודד, הלוגו של סמסונג. מאחור תוכלו לראות שיש קאבר פלסטיק נחמד מאחור וחלק, ובעצם שזה 3G עם Wi-Fi, והמכשיר שלפנינו הוא עם 16 ג'יגה זיכרון פנימי. על הכל מנצח מעבד 1.2 דואל קור 1.2 ג'יגה הרץ. ובואו ניכנס עכשיו לתוך המכשיר עצמו ונראה למעשה מה יש לנו פה בתוך המכשיר. נקדים ונאמר שכל המערכת עצמה מגיעה לנו עם עברית מובנית מלאה, דבר שמאוד נחמד בתוך ההניקאם ב-3.2, שלא כמו ה-7.7 שיצא לנו לבדוק, וגם עליו יש סקירה בקומבינטור. שמה שפתחנו את הקופסה לא היה עברית. ובכל זאת, אולי ציון שאני רוצה לציין שטעיתי מקודם, המיקרו SD ניתן לשדרוג עד 64 ג'יגה ולא עד 32 כמו שאמרתי קודם.
מבחינת הדגמים הבסיסיים שהוא מגיע, הוא מגיע עם 16 ג'יגה או עם 32 ג'יגה, כאשר יש לו זיכרון 1 ג'יגה רם בתוך המכשיר עצמו. אז בלי הרבה בעיות מענות, ניכנס אל הדפדפן, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לנו. אוקיי, אנחנו, דבר ראשון, אני חושב שמשתמשים במכשיר כדי להציג דפי אינטרנט. ניכנס לקומבינטור. כל לחיצה מביאה לנו, כל לחיצה מביאה גם רטט וגם צליל לתוך המכשיר עצמו. תוכלו כבר עכשיו לראות את הפינץ' טו זום, עבודה מאוד מאוד מהירה של של המכשיר. לחיצה, כניסה לתוך קומבינטור. גם פה אתם יכולים לראות את המהירות שזה רץ. צמיחה בפלאש, כמו שאתם יכולים לראות, דפדוף מהיר. אנחנו ניכנס עכשיו לתוך הסמסונג גלקסי 2, T-Mobile. אוקיי, גם פה, טעינה של תמונות, ודפדוף כבר בתוך המכשיר, גם שלא עלו כל התמונות. התמונות עולות במהרה, גם פה, צפיחה כפולה. ופינץ' טו זום. בואו נראה מה עובד פה גם הלחיצה ה... ביטלתי אותו בכניסה. בעיקרון יש, קיימת אפשרות כאן במכשיר להניח את שני הבעונות, אנחנו נראה את זה אחרי זה בגלריה, להניח את שני הבעונות וההטייה של המכשיר תגרום לזום אין וזום אאוט. אנחנו נחזור, אם אנחנו כבר כאן אז נוכל לגעת בכפתורים שיש לנו כאן מתחת, כפתורים תוכנתיים, חזור, בית, מנהל המשימות שלנו, שעכשיו אתם תראו אותו, וצילום מסך, זה כל מה שרץ לנו ברקע. עוד רגע אנחנו נגיע לכולם. צילום המסך שלנו, סרגל מאוד נחמד, כמו שאתם יכולים לראות, של הדברים האחרונים, או זה כמובן על פי שיקולכם האישי, תוכלו לראות את הסרגל הנוח הזה של הדברים השימושיים שלכם, שתוכלו לעלות פה בצורה מהירה. ושעון, מצב הווי-פיי, סוללה. אם כבר נגענו בסוללה, נאמר שיש לנו כאן סוללה של 4000 mAh שתספיק לכם מבחינת שעות דיבור עד 20 שעות, 20 שעות עבודה דיבור, לא דיברנו על הודעה לעבודה, דבר שכמובן יהיה ללא ספק זמן ארוך. אנחנו ניכנס עכשיו לטלפון, זה בעצם האידיאל, העניין שיש לנו כאן במכשיר. 3G, כמו שאתם יכולים לראות את החייגן. אוקיי, יכול להוסיף איש קשר חדש. אוקיי, תוכלו לראות את האיש קשר, אם תרצו להוסיף עוד, להוסיף עוד שדות. גם פה, מאוד עבודה מאוד נוחה, כמובן שזה בעברית מלאה, דבר שהוא מאוד מאוד נוח. זה היה החייגן. אנחנו ניגע קודם בדברים האלה, ואז ניכנס בעצם לכל הבדיקות, גלריה, יש לנו הרבה דברים לעבור פה. Social Hub, שיחרנו פה את חשבון הפייסבוק, כמובן שתוכלו לסחרן גם את... חשבון הטוויטר שלכם או כל דבר אחר מבחינת הזה. דבר שמביא, פה הייתם יכולים לראות את האייקון של פייסבוק וטוויטר וכל הדברים, לינקדאין ו... אלה, דבר נחמד. המאפס, דבר ידוע, חנות האנדרואיד, אנחנו לא ניכנס לזה. סמסונג אפ, זה משהו שעכשיו סמסונג מתחילים להכניס לנו. גם פה אני לא חושב שיש איזה משהו מיוחד שיש וכדאי לציין. ניכנס ליישומים. ובלי הרבה התמהמהות, ניכנס אל הגלריה. אוקיי, אנחנו ניכנס לתמונות ששרנו בעוד מועד. נשתמש בתנועה, אתם רואים פה אנחנו משתמשים בו, נשים אותו עכשיו לרוחב. אוקיי, לחיצה עם שני הגולגלים, והטייה של המכשיר מביאה לנו זום אין, זום אאוט. אוקיי, דבר שמאוד נוח. גם פה לחיצה כפולה. פינץ' טו זום, תוכלו לראות באיזה מהירות הוא מתמקד ומגיע לרמת הפיקסלים הגבוהה ביותר, ודפדוף בין ה... אז אמנם לא שני לחיצות, אבל אם תלחצו לחיצה אחת ועל ידי לחיצה על צילום המסך, צילמתם את המסך, מעכשיו נכנסתם אוטומטית לאורך ותוכלו לקשקש. אם אנחנו ניקח את זה לחיינו אנו, קיבלתם חוזה, צילמתם אותו, קשקשתם את החתימה שלכם עם, עם היד, ועכשיו תוכלו רק לשתף, לצלם ולהמשיך הלאה את המשלוח הזה, כאן. נדע לחיצה כאן על ה...
אוקיי, נעשה לו סייב, נניח. אוקיי, זה היה סייב. אחרי זה שאנחנו נוכל לדפדף לאותה תמונה, תוכלו פשוט לחוץ על הזה ולהיכנס לשאר. איפה אתם רוצים לשלוח את זה? בג'ימל, בזה. להציג תצוגה של מצגת לכל התמונות שלכם. גם זאת היא אפשרות. וכן הלאה, או למחוק תמונות. זה היה גלריה מבחינת התמונות. אנחנו עכשיו ניכנס לוידאו. סרטון 1080p של נווידיה. תוכלו לשמוע את ה... אנחנו עכשיו נעשה ככה קצת הד עם הרמקול. הרמקולים כאן, סטרופונים. כמובן שאם נציג את הסרטון ככה, אז הרמקולים יגיעו בעצם באיזה... ננמיך שתוכלו לשמוע. אם נשים את המסך בתצורה הזאת, הרמקולים או הסאונד יפגע במשטח שיש תחתיכם ויחזור אליכם. אוקיי, זה היה הסרטונים שלנו. אם אנחנו כבר נוגעים פה, נאמר לכם שמבחינת סרטי וידאו, MP4, DVX, XVID, H264, 263 ו-WMV, אלו הם יהיו הקודקים הנתמכים. כמובן שאם תורידו מהמרקט עוד, כמובן שעוד דברים יתמכו. עוד דבר שאני רוצה להציג לכם, זה את נגן המוזיקה, נגן המדיה. אוקיי, אתה יכול לבחור בשיר לדוגמה. לחיצה על האלבום או על התמונה, שוב לחיצה, תוכלו לדפדף כאן, תוכלו לשתף אותו, להכניס אותו. אנחנו ננמיך כדי שתוכלו לשמוע אותי. על ידי חיצה במקש הימני להוסיף לרשימת ההשמעה או באמצעות בלוטוס לשתף אותו. כאן תוכלו לראות את הרשימה עצמה של מה הולך להיות הבא בתור. אם תרצו לדעת מה התגים או המילים של השיר, על ידי לחיצה על ה-I, information, אז גם זאת היא אפשרות. שוב נציג לכם את זה עכשיו במצב אורכי, אורך. אוטומטי, repeat, כמה שאתם רוצים. אם תרצו לסמן אותו בתור פייבוריט, גם זאת היא אפשרות. לחיצה, זה היה הנגן שלנו. אתם יכולים כמובן לראות את ה... רשימה ואת האפשרות לקטלג את כל השירים. עוד אנחנו נציג לכם עכשיו, זה את עורך התמונות כבר הראינו לכם. אנחנו נראה לכם את תזכיר העת. תוכלו לקשקש, ממש כמו הנוט, רק שכאן אין לכם את העת. עם האצבע שלכם, תוכלו לעשות את זה, עם או עם הציפורן, זו גם אפשרות. אם תרצו להחליף צבע של עת, לחיצה, צבע, ירוק. ויכולו לצייר בצבע הזה וכן הלאה, לרשום, להוסיף טקסט וזהו, ולשלוח לחברים אחרי שציירתם את הארנב שתמיד חלמתם עליו. שעון עולמי. עוד דבר שאני רוצה להראות לכם שיש לנו פה זה את תוכנת האופיס המובנית שיש לנו כאן של סמסונג. הפולאריס, מאוחר יותר נראה שהם. אוקיי, תוכלו לשתף בענן קבצים, קובץ חדש, כמו שאתם רואים, מסמך של וורד או אקסל או פאורפוינט, הכל, מה נקרא, בתוך המחיר שלכם לעבודה. הגדרות אנחנו לא ניכנס עכשיו, אבל זאת אפשרות מאוד נחמדה. כמו שאתם יכולים לראות פה, יש לנו את כל הסקירות, את כל הבדיקות, תוכנה וחומרה שיש לנו פה בתוך המכשיר. אנחנו ניכנס עכשיו לגלריה ונציג לכם את התמונות של הסיכום, מאחר אנחנו לא רוצים להלאות אתכם בפרטים ובמהלך הבדיקות עצמם. אז הסקרין קפצ'ר, פה נכנסו לנו שני זה. אוקיי, יש לנו כאן את הקוואדרנט עם תוצאה של 3293, האדוונס עם 3561, יש לנו כאן את הלין פרק פרו עם 53.636,
כאן את האנטוטו בנצ'מרק בגרסה 2.5.1 שנוכל לראות כאן למטה. עם תוצאה של... סליחה. רם. של 6181. יש לנו כאן את הננמרק 2 עם 59.3, סליחה, ננמרק 1, זה ננמרק 2 עם 42.3. עוד יש לנו פה את הלינק פק, זה המולטי עם 50.19 והסינגל עם ה-35.628 וזהו, זה מה שיש לנו כאן מבחינת ה... בדיקות. עוד דבר שאולי תרצו זה להוסיף ווידג'טים, גם פה על ידי לחיצה על פלוס תוכלו לראות את כל המסך, לראות לדוגמה את הווידג'ט מזג אוויר ופשוט לגרור אותו לאחד, לאחד העמודים, וזה מה שיש לכם פה, ואז מפה תוכלו להיכנס לתוך הווידג'ט עצמו. עוד דבר שאני רוצה להראות לכם הוא עניין הקלנדר, כמובן שהוא אוטומטית מסתכרן עם כל אנשי הקשר שלכם והג'ימל, דבר שהוא מאוד נוח. תוכלו לראות את ה... תוכלו לחפש אירועים, כניסה לתוך ינואר, לדברים בודדים. אם תרצו כאן לדפדף בכל הימים, גם זאת תהיה אפשרות, בתצוגה יומית. אוקיי, יום, שבוע, חודש, טוב. נכנס לחודש, נראה לכם את התצוגה. מאוד נוח, לחיצה אחת ארוכה. ותוכלו לבצע, לקבוע פגישה. מאוד נוח, היום תמיד תוכלו לחזור לאותו היום של היום ולראות מה יש לכם. משק מאוד נוח מבחינות הזה. עוד משהו שאולי לא נגענו, בואו נראה. מחשבון, ספרים, זה דבר שהוא די ידוע. גם בהניקאמפ סקרנו את זה בסקירות. אחרות, קודמות. טוב, אנחנו נגיע מעכשיו לסיכום. היה לפניכם הסמסונג P6200, שזה גרסת ה-3G עם החייגן. כמו שאמרנו, זה הגלקסי טאב 7 פלוס. מכשיר אידיאלי מגיע עם עברית מבטן. מבחינת האפשרות להקיף אותו עם היד, ניתן לעבוד עליו עם יד אחת, אולי מעט קשה, אבל ניתן. לרוחב... אני חושב שזה יהיה קצת יותר קשה, אבל גם עדיין אפשרות. הניקאמפ 3.2 עם ממשק ה-TouchWiz UX, עבודה מאוד מאוד נוחה, מאוד מהירה, חלקה, מעבד 1.2. אין ספק שמי שעדיין לא הצטייד בטאבלט קטן, יעיל, נוח מבחינת עבודה, הן מבחינת התממשקות DLNA, Bluetooth 3 וכן הלאה, GPS, כל הדברים שתמיד חלמתם ורציתם להיות זמינים לעולם, עם סוללה מאוד חזקה שתספיק לכם להרבה זמן, גם לזמן שיחה ארוך. מכשיר באמת שכדאי לשקול אותו, אין ספק שהוא נכנס עכשיו לקטגוריות של הגדולים. סמסונג תמיד ידועה בכניסה שלה לשוק עם מכשירים חזקים. יש את הדגם הזה, יש גם את הדגם 7.7, כדאי לכם להתעדכן בקומבינטור. זהו, אז תודה שהייתם איתנו בעוד סקירה ופתיחת קופסה של הסמסונג P6200 גלקסי טאב 7 פלוס, ונתראה בסקירה הבאה.